אם כבר פופוליזם, גם אני יכול להיות פופוליסט. הנה כל מיני דברים אחרים שאפשר היה לעשות עם 6 מיליארד שקלים. להעביר 30 פעם את התמיכה הממשלתית שניתנה במהלך המשבר הנוכחי לעמותות מהמגזר השלישי. 30 פעם. להגדיל את התקציב של כל בתי החולים הממשלתיים במדינה פי 1.5. מעניין כמה זקנות וזקנים אפשר היה להחזיר מהמסדרון לחדרי האשפוז. 6 מיליארד שקלים הם בערך עלות תשלומי אבטלה לחודש אחד למיליון אנשים. מה שאומר שהיינו יכולים להשתמש בכסף הזה בשביל להגדיל בעשרות אחוזים את תשלום דמי אבטלה בכל חודש לכל המובטלים. אפשר היה להשתמש בכסף הזה בשביל להחזיר פי 2 עובדים מחל"ת לעבודה. ואם כבר נתניהו אומר שהוא רוצה להניע את הכלכלה, 6 מיליארד שקלים הם בערך 1% של מע"מ. אם הממשלה הייתה מורידה את המע"מ, זה היה מניע את הכלכלה יופי יופי במשך שנה שלמה. אבל האמת שכל אלה שטויות. מסיבה אחת נורא פשוטה. זה לא שיש לנו את ה6 מיליארד שקלים האלה. אין לנו אותם. אנחנו לובים אותם. מתחילת המשבר, ממשלת ישראל לבטה בערך 90 מיליארד שקלים בשביל לממן את כל תוכניות הסיוע ואת הכספים שמוציאה מערכת הבריאות ואת כל הדברים האחרים שהממשלה עושה. 90 מיליארד שקלים בתוך 4 חודשים והיד עוד נטויה. שליש מהסכום הזה, 30 מיליארד שקל, הם כספים שלווינו בחול. את היתר, אגב, אנחנו לובים כאן, משוק ההון הישראלי. ובחול, בניגוד למה שנתניהו אמר אתמול, הריבית שאנחנו משלמים על החובות האלה היא לא אפסית. אנחנו משלמים על הכסף הזה ריבית של 4% פלוס מינוס כל שנה. זה כסף שיגיע ישירות מתקציב המדינה. וככל שנלווה יותר, כך נשלם יותר. ונתניהו אמר אתמול במפורש, זו לא התוכנית האחרונה. ואז גם רמז שאם הכסף לא יספיק, בחודש הבא ייתכן שנראה עוד מענקים כאלה. ובעצם, למה לא? אם התחלת, איך תעצור? אז האם אנחנו הולכים לקראת הכנסה בסיסית לכל? כלומר, האם המדינה תתחיל לחלק כסף לכולם כל חודש בלי לשאול שאלות? האמת, אולי זה רעיון טוב, בלי ציניות. אבל אם זה באמת היעד, משהו שאף מדינה אחרת עוד לא ניסתה באופן מלא, זה אומר שצריך לחשוב על זה שנייה ולא לא סתם לשלוף מהמותן, כי זה מחייב כמה שינויים גדולים. צריך לבטל למשל חלק אדיר מקצבאות הביטוח הלאומי. צריך לבטל כמה פטורים ממס. אחרת כל הסיפור הזה גדול עלינו בהרבה. לפי חישובים של דוקטור מיכאל שרן, לשעבר הכלכלן הראשי במשרד האוצר, לחלק לאנשים כסף כל חודש לכולם יעלה 121 מיליארד שקלים בשנה. לא רק 6 מיליארד. בקיצור, זה נראה כמו מהלך פופוליסטי של נתניהו שלא נובע מחשיבה כלכלית על הצרכים של הציבור, אלא מחשיבה פוליטית על הצרכים שלו ושלו בלבד.